שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום יש לי שווארמה בלאפה. לאפה שווארמה יש לי פה. הזמנתי. רגע, איך יודעים אם זה הצד הזה או זה? שנייה הרכסף. חכו שנייה, רגע, נעשה ככה. יש נייר טסט. היום אני אוכל לאפה שווארמה. מה זה? מה זה נייר כסף בעצם? מה זה נייר כסף? שטר. נייר כסף. אה? לא משנה. יש פה הרבה נייר כסף. לשמור על הטמפרטורה. הטמפרטורה. אני אוריד את זה כדי לא לאכול. יאללה, איזה לאפה. שווארמה עגל. שמתי רק חומוס. הזמנתי צ'יפס גם. צ'יפס 8 שקל. נראה לי זה השווארמה הכי יקרה בארץ. בהתחלה אני נכנס לאתר, אני אומר, אני רוצה שווארמה. הוא אומר לי, 49 שקל. אמרתי, אוקיי, אני רוצה את זה בלאפה. אז הוא אומר, תוסיף עוד 6 שקל. ואז אני רושם, אני רוצה גם צ'יפס. עוד 8 שקל. משלוח 14 שקל. יצא לי על אף הזאת 77 שקל. שיט, נפל לי. הצ'יפס הזה זה צ'יפס של המבורגר, זה לא צ'יפס של שווארמה. זה צ'יפס כזה... כאילו צ'יפס איכותי, לא צ'יפס שאני אוהב של השווארמה שהוא שליחטה כזה, בלה. זה דווקא אני יותר אוהב. זה צ'יפס מהסוג של האמריקאים שצריך עם קטשופ. בניגוד לצ'יפס של שווארמה עממי שהוא כזה מלא שמן ושוכף כזה ככה ואותו אסור לשים עם קטשופ. זה חילול הקודש. לפעמים אני רואה תמונה שמישהו אוכל שווארמה והוא שם על הצ'יפס קטשופ. זה נראה לי לא טבעי. נשים צ'יפס בנקודה אסטרטגית בלאפה.
שימו לב, אני אוהב שווארמה. אני אוהב שווארמה, זה לב כאילו, לא משנה. אמרתי אמרת חומוס, בלי סלטים, בלי שווארמה עגל. מה אתם אומרים, זה יקר? 77 שקל? אם הייתי יושב במסעדה זה היה יותר זול, כי עולה 14 משלוח. אחי, אני אוהב איפה שיש חומוס עם השווארמה. הוא לא שם לי הרבה חומוס. אני אוהב עם יותר חומוס. אם הייתם מקבלים כזה צ'יפס, הייתם אומרים, מה, הזמנת המבורגר? נכון? זה נראה כמו המבורגר. כאילו לא מתאים לשווארמיה. אני אכלתי שווארמה ביוטיוב הרבה הרבה פעמים, וחלק מהסרטונים קיבלו 100,000 צפיות או עשרות אלפי צפיות, אבל חלק קיבלו רק 1,000 צפיות, ואני לא מבין מה גורם לסרטון מסוים לקבל יותר צפיות. אכלתי ביוטיוב גם פיצות, גם נודלס, מלא מאכלים אכלתי. פורקס. חוץ מזה יש לי ביוטיוב גם מערכונים, שירים מקוריים שעשיתי. תחפשו אבא קרייר. עשיתי 6,700 סרטונים. טוב, נראה לי אני לא אסיים את הלאפה. גם לפני שהזמנתי לאפה אכלתי מרק עם קנדלח. לא יודע מה עבר לי בראש, אבל רציתי בשר. היה חסר לי בשר, הקנדלח לא הספקו לי. עכשיו אני כבר מלא. סך הכל טעים, חסר חומוס. אני אוהבים יותר חומוס. טחינה אני לא אוהב, וגם אמבה לא. אני אוהב רק חומוס. לסיכום, טעים מאוד, אבל יקר מאוד, 77 שקל ללאפה, בלי שתייה. ما
מה זה הנקודה הצהובה הזאת? זה איזה תבלין, מה זה? תרשמו לי בתגובה. וואי, אני לא אסיים את זה, אבל היה מאוד טעים. נשאיר לאחר כך. זה אפשר גם להחזיר את זה לפה, שזה רק נקודת יציאה. זה חד כיווני. טוב, חכה עוד ביס, עוד ביס. אני לא יכול להפסיק, למרות שאכלתי מלא. האמת, הצ'יפס הזה, סגנון אמריקאי, בא לי קטשופ. עם הצ'יפס הזה בא לי קטשופ. זה צ'יפ של המבורגר. נזכרתי, פעם הייתי במסעדה, הזמנתי המבורגר עם חומוס, בצלחת, המבורגר עם חומוס. נכון, זה נשמע דבר מטורף, שכאילו לא קשור, אבל דווקא זה הסתדר. יאה, ביס אחרון, ביס אחרון. זה לא נכנס בקלות לנייר כסף. טוב, תקשיבו, היה כיף לאכול איתכם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. בינתיים תסתכלו סרטונים ישנים שלי. תראו, יש מלא סרטונים. בתיאבון ולהתראות.